גייז, מה קורה? אז היום חשבתי שאני אעשה סרטון קצת שונה, ולא שאני מומחית בנושא בכלל, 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 אבל חשבתי שבגלל שאני מתמודדת עם זה, אני בטוחה שיש הרבה אנשים בבית שמתמודדים עם זה גם, וחשבתי שהיום אנחנו נדבר טיפה על איך לדבר או להסביר לילדים שלנו על כל המצב ומה שקורה עכשיו בעולם. מי שאולי רואה את הסרטון הזה ולא עוקב אחריי באופן קבוע, אני רק אספר לכם שיש לי 4 ילדים, הגדולה שלי בת 5.5, יש לי בת 4, יש לי בן 8 ויש לי תינוקת בת 4 חודשים. אני חושבת מן הסתם שהשניים הקטנים שלי לא כל כך מבינים כלום לגבי המצב, הם אולי רק קצת, כאילו אם כבר אולי 8, אולי קצת לא מבין למה הוא לא בגן, אבל אני גם לא חושבת, נראה לי הוא חושב שפשוט יום שבת כל הזמן עכשיו. אבל בהחלט השתיים הגדולות שלי, שתי הבנות הגדולות שלי, בהחלט מבינות שמשהו קורה והן שומעות אותנו כל הזמן מדברים קורונה, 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 והם לא בגנים, הם לא במסגרות, אין חוגים, אין כלום, וכמובן שיש אצלם הרבה סימני שאלה. אני גם זיהיתי אגב שההתנהגות שלהם ממש השתנתה בשבוע האחרון לרעה, ואני חושבת שזה שילוב של כמה דברים, של אחד החוסר בשגרה, ושניים, כנראה גם קצת באי ודאות, החוסר ודאות. אם החוסר ודאות עושה לי ממש חרדה וממש קשה לי עם זה שאני לא יכולה לקבוע דברים לעוד שבוע, שבועיים, חודש אפילו, כי אין אף אחד מושג מה קורה כרגע בעולם, אז תחשבו שאם אני חווה חרדות כאלה, אז מה ילדה בת 4 או 5 או 10 או 15 אפילו, אולי מה הם חווים שעוד יותר חוסר ודאות. אז אני אשתף אתכם קצת במה שאני דיברתי ומה אני הסברתי לילדים שלי על הקורונה. כמובן שזה נורא תלוי מה הגיל של הילדים שלכם, אם זה בכלל מתאים לדבר על זה, ואם אולי להסביר להם קצת יותר ממה שאני הסברתי לילדים שלי, אתם תעשו את השיקולים ואתם גילאים של הילדים שלכם. אני בעצם הושבתי את הבנות שלי והסברתי להם שכרגע יש איזשהו מחלה, וירוס, שעוברת בעולם, והסברתי להם שזה התחיל ממדינה שקוראים לה סין, ובעצם יש וירוסים כל הזמן בעולם, חיידקים, וזה הסיבה שאנחנו בעצם שוטפים הרבה ידיים, זה הם כבר יודעות, כי אני מלמדת אותם על היגיינה בלי קשר לקורונה כבר הרבה זמן, אז הם יודעות את החשיבות של לשטוף ידיים כשהם חוזרות הביתה מהגן ואחרי הגינה וכו' ולפני האוכל ואחרי השירותים. אז עכשיו פשוט הסברתי להם שכמו שיש וירוסים שכל הזמן מסתובבים ובגלל זה אנחנו מדי פעם נהיים חולים ויש לנו שיעול או נזלת ומדי פעם יש לנו חום, ובעצם אנחנו נהיים חולים מהווירוסים האלה, אבל הגוף שלנו יודע להילחם בהם, בגלל זה אנחנו מרגישים לא טוב במשך כמה ימים ואחר כך זה עובר, כי הגוף בעצם נלחם בזה וזה עובר והכל ממשיך הלאה כרגיל. אז כמו שיש את הווירוסים האלה, עכשיו יש וירוס חדש שהגיע מסין, שבעצם זה סוג של וירוס חדש של רוב האנשים בעולם הווירוס הזה לא ממש מסוכן, ובמיוחד לא לילדים ולא לאמא ואבא ולא לאחים ואפילו לא כל כך לגננות. אבל יש אנשים בעולם שיש להם בעיות בגוף, שהם יותר חלשים בלב או יותר חלשים בכל מיני מערכות בגוף שלהם, ואם הם מקבלים את הווירוס הזה הוא עלול להיות להם מאוד מאוד מסוכן, וגם לאנשים שהם מאוד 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 מבוגרים. ושוב, בשביל לא להלחיץ את הילדים שלי, כי ישר כמובן הילדים שלי אמרו לי מה מבוגרים כמו סבא וסבתא, לא רציתי להלחיץ אותם, אז אמרתי לא, לא כמו סבא וסבתא, אנשים מבוגרים יותר, ממש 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 מבוגרים, אנחנו לא מכירים אנשים כאלה, ככה אמרתי. אז אמרתי שבעצם כל החשש בקורונה זה לא שאנחנו נהיה חולים ונמות, כי כבר הבת שלי ליה שאלה אותי, אמא, אנחנו הולכים למות בגלל הקורונה, את הולכת למות בגלל הקורונה? אז הסברתי לה שלא,
שממש לא, אבל הפחד הגדול זה שאנחנו יכולים בעצם להדביק אנשים אחרים שאולי הם יכולים למות מהקורונה. ואנחנו כאזרחים טובים במדינה שלנו צריכים לדאוג לאותם אנשים שהם בסכנה. הסברתי לה בעצם שבגלל זה אין עכשיו גן, כי אנחנו לא רוצים אולי בטעות להדביק את הגננות, או שהילדים האחרים ידבקו ואולי יש ילד שהוא קצת, שהגוף שלו לא יודע להילחם בווירוס כמונו. ובעצם הסברתי להם שזה מעשה טוב שאנחנו דואגים לשטוף ידיים ולא מסתובבים בחוץ, כי אנחנו שומרים על אנשים אחרים. אז ניסיתי לגרום להם ככה פעמיים, כאילו גם להבין את המשמעות של לשטוף ידיים וקורונה וכל זה, ובטח ראיתם את הסרטונים האלה שרצים ברשת ששמים את האצבע בתוך המים והפלפל, ואז שמים בסבון ואז במים והפלפל, ובעצם הפלפל מתפשט ומתרחק. אז זה סרטון מעולה להראות לילדים שלכם אם אתם לא עושים את זה לבד בבית. אבל כמו שאמרתי, הילדים שלי כבר חינכתי אותם, בלי קשר לקורונה, ששטיפת ידיים עם מים וסבון במשך 20-30 שניות זה בלי קשר, כאילו הילדים שלי כבר יודעים את זה. אז מעבר לחנך אותם על הקורונה, אני שילבתי פה איזשהו מסר חיובי על זה שאנחנו בתור אזרחים במדינה, יש לנו אחריות כלפי אנשים שהם גם אולי חולים או חלשים יותר מאיתנו, ואנחנו צריכים לדאוג גם להם. אז אני גם לוקחת את התקופה הזו כדי אולי לנסות להעביר להם הרבה הרבה מסרים והרבה הרבה ערכים מעבר לרק בואו לא נהיה חולים מהקורונה. אז אני גם משתמשת בתקופה הזו שאנחנו כרגע עכשיו בבית כדי לעשות, אני בטוחה שהרבה עושים את זה, ניקיונות לפסח וכל הדברים האלה, אבל באותו זמן אנחנו בעצם אוספים גם הרבה דברים בתוך הבית כדי לתרום. אנחנו עושים בעצם מעשים טובים בזמן שאנחנו גם עכשיו בבית. אני ביקשתי מכל אחד מהילדים שלי שיבחר, שיעשה ערימות עם הצעצועים שהם כן רוצים לשמור, הצעצועים שהם יכולים אולי לתת לילדים שאין להם צעצועים, גדים וכולי, ואנחנו בעצם מנסים לקחת את התקופה הזו כאולי תקופה שאני יכולה לנצל את זה ללמד אותם ערכים שחשובים לי. אני חושבת שבאופן כללי מאוד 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 חשוב לנסות לשמור על שגרה כמה שאפשר בתקופה כזאת, ולכן אני ממש מקפידה להעיר את הילדים שלי בבוקר ולהלביש אותם ולא להשאיר אותם בפיג'מה, ודבר ראשון אני דואגת להוציא אותם מהבית על הבוקר. זאת אומרת, אם זה אפילו לגינה פה ליד הבית, או שישחקו בחוץ בחצר שלנו, להוציא אנרגיה, לנשום אוויר, להתעורר ליום, לא להישאר בפיג'מות ולראות טלוויזיה כל היום, זה ממש ממש לא טוב. הם חייבים, חייבים קצת שגרה. בעצם בתקופה הזאת בבוקר, שבעצם אני ביקשתי מהאחיינית שלי שהיא תבוא ותהיה איתם כמה שעות בבוקר, כי גם לה אין בית ספר, אז היא בעצם שומרת עליהם פה, ואני משתמשת בשעות האלה כדי באמת לייצר ולעבוד ולעשות את מה שאני צריכה לעשות. ואז בשעה צהריים, שבעצם אני משכיבה את הקטנים לישון, אז אני יושבת עם הגדולות יותר ועושה איתם לימודים. ואם, בין אם זה חומר שהגננת מספקת לנו, בין אם זה לקריא להם אפילו סיפור, או אני באופן אישי מלמדת את הבנות שלי גם אנגלית, הרבה מכם יודעים את זה, אז אני יושבת איתם ועושה להם אותיות, והגדולה כבר לומדת לקרוא באנגלית, מה זה לומדת? היא כבר די יודעת לקרוא, אז אני כותבת לה מילים והיא קוראת אותם, ואני מנצלת את השעתיים האלה שאני רק עם הגדולות, כדי באמת לנסות להעביר להם וללמד אותם, ואחר כך אחרי קטנים מתעוררים אחרי השינה של צהריים, אז אני דואגת שוב לעשות דברים שהם כיפים ופן וכולי. אז אני באופן אישי גם מנסה לשלב בין הדברים שאני צריכה לעשות, כי אני לא יכולה להפסיק לעבוד לגמרי, לבין זה שאני גם צריכה להיות שם בשביל הילדים שלי. ואם אני שמה לב שההתנהגות שלהם באמת השתנתה, זה מרגיש לי שעוד יותר הם צריכים שאני באמת יהיה איתם. אז אנחנו יורדים לחדר משחקים, משחקים הרבה, יוצאים החוצה, משחקים בגינה. תנצלו את הימים שיש עוד מזג אוויר טוב כדי לעשות את זה, כי הבנתי שגם בימים הקרובים הולך להתחיל ממש גשם, וילדים חייבים לנשום אוויר ולצאת החוצה, הם לא יכולים להיות בתוך הבית כל היום. זה מה שאני הסברתי בעצם לילדים שלי. תנסו לענות על כל שאלה אפשרית שיש לילדים שלכם. אל תנסו להסתיר מידע, כי ילדים עולים על זה וזה עוד יותר מלחיץ אותם. אז אם הם שואלים אתכם שאלות לגבי האם אנשים מתים, האם יש הרבה אנשים חולים, תענו להם בכלל.
בכנות, כי הם ירגישו שיש להם את הכוח אם יש להם את הידע. החוסר ודאות, ועוד בנוסף לזה תחושה של האנשים מבוגרים משקרים לנו, ילדים הם הרבה יותר חכמים ממה שאנחנו חושבים. תנו להם את הקרדיט הזה. הם ידעו להתמודד עם המידע, פשוט תעדנו את זה. כאילו, אל תספרו את זה כמו שריקן, מלא אנשים מתים, המערכת הבריאות קורסת. לא. אבל אנחנו עושים הכל כדי לשמור על עצמנו ועל אנשים שחשובים לנו וכולי. ובאמת, אל תנפנפו את זה הלאה. זאת אומרת, תשבו עם הילדים שלכם ותשאלו אותם, יש לכם שאלות לגבי הקורונה, לגבי מה קורה. ואם הם שואלים אתכם מתי אנחנו חוזרים לגן, תסבירו להם שכרגע אנחנו לא יכולים להגיד בוודאות תאריך מסוים, אבל אנחנו כן יודעים שלפחות זה עד אחרי פסח. תיתן להם איזשהו פרופורציה בראש, הם ידעו, תגידו להם זה חודש, שבוע, שוב, אולי הילדים שלכם מבינים מה זה אומר אחרי פסח, הילדים שלי לא כל כך מבינים, אז אני אמרתי להם שכשאנחנו סופרים את כל הימים בשבוע, צריך לעשות את זה בערך 5 פעמים, ואז זה יהיה אחרי פסח. והדבר האחרון זה ככל שאפשר במהלך היום, שהילדים בסביבה לא להקשיב כל היום לחדשות ולא לשים כל היום את החדשות ואת התמונות של אנשים מתים ברחובות באיראן. אל תשימו את זה על המסכים כשהילדים באזור, זה סתם מלחיץ, הם לא צריכים לראות את זה. אם אתם רוצים להתעדכן בחדשות, תעשו את זה בלילה אחרי שכל הילדים הלכו לישון. תעטפו אותם, תחבקו אותם, תהיו שם בשבילהם, כי כמו שלנו קשה, תאמינו לי, גם להם זה קשה, אבל כן, גם לנו זה קשה. אז אני מקווה שהסרטון הזה יצליח לעזור לכם, ואני אשמח מאוד בתגובות לסרטון. תרשמו לי אם יש לכם המלצות, מה לעשות עם הילדים בתוך כל הבידודים האלה, ואיך נבדר אותם, ואיך לדבר איתם וכולי. תרשמו לי למטה בתגובות, ואם הייתם רוצים לראות סרטון על רעיונות, מה אפשר לעשות עם הילדים בזמן ה... אני לא אקרא לזה בידוד, כי אנחנו לא בבידוד, אבל ה... סגר, מיני סגר, תגידו לי, אני אשמח לצלם לכם סרטון כזה. אז שיהיה לכולם אחלה יום, ותשמרו על הבריאות, אוהבת אתכם. ביי!